מה אתה אומר? איפה לא פחד? לא. אתה יודע מה? אנחנו חוזר הבא. לבד לדודו עכשיו? מה פתאום? קודם כל, הוא 800, אני במרתף. היום אתה יוצא פה 1200 לפחות? שים 2 אם אתה לא מרתף. לא, זה לא הייתי יוצא. איי כבר, נו. איזה מראה? עדיין חסכת בסך הכל 2. זה 50 שקל. אני בחוץ. 50 שקל, אני לוקח. לפני שראיתי מה קורה פה. מה שבתמונה. יש פה 35 פה. בבקשה. אז הוא נראה לי זה 15. סגרת רייז שלך. לא, סגרת רייז שלי, סגרת רייז שלך, ועוד 15. לך 15. מעניין? ולי זה 25. גם בזה לא. פחות. וקופה בצד אם אתה רוצה. מי שם עוד 15? זה בצד, זה קופה בצד. זה בצד, זה של מזרח. אתה מפנים רם? לא, מה פתאום זה... זה כבר משוגעים. זהירות, תשמור על הקלפים, יש פה בלגן. זה קופה בצד של מזרח. בלי קשר אליהם. זה אנחנו פה מתערבות בקטע המתסכל שסתם שילמנו כמו אידיוטים. כן. טוב. כן? תסתכל מה יש לי. לא, מה זה? 60. עוד 60. מה יבוא? עוד 60, עוד 60. דיקי, היינו מתים. עוד ציבור, מישהו יגיד, מי צריך עוד ציבור? ומישהו יגיד, וואלה, איזה קצת שם עוד ציבור. כן. אתה רומז לו. 60. איזה שלישייה? לא שלישייה. וואו! רגע, מזרחי. תראה מה אני זרקתי. מה? קטע. יו. רוצים? לקחת את דודו? אמרת שזה שלך. אני יכול לציין.